חברים, כאן פודוויזיטה, וכפי שראיתם סרטון הקודם, לא ראיתם, אז למה? קיבלנו את ביסט גון, ובסרטון של היום אנחנו עומדים לשחק איתו בקבוצת סון פמילי. תתעלמו מגוטן, כל הקבוצה היא לג'נדרי פיניש. כן, כאילו אין לי בשום עוד קבוצה לשים אותו, חוץ מאולי חציונים, אבל אין לי לא קבוצה כזאת. אז יאללה, בואו נתחיל ב-PVP. אני לא יודע למה נעשה רווח. אוקיי חבר'ה, אנחנו משחק ראשון נגד הקבוצה. אתם שמים לב, אתם רואים מה שאני רואה? טוב, בקיצור בואו נקרא ביסט. זה מה שאני לא בוחר. מה לא, אני תמיד בוחר. אני תמיד בוחר את ביסט ואת גוטקקו. אני פעם לא בחרתי אותו בגלל שהוא היה כל כך גרוע גם עכשיו ולקחתי את גוטן. אז בואו נתחיל כמה זמן. אחי, מה זה הקבוצה הזאת? לברור על 5 משתמש. אוי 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 אוי. אני יודע שסרטון קודם אמרתי שנעשה שואו סופר ויג'יט, אבל עזבו. יאללה, בוא לפה. קבל לה. יש לו פיס עליך, אל תיקח את כל הרצגה. יאללה בי. זהו, ביס תרג אותו. טוב חבר'ה, לא מאמין, אין לג'נדרי פיניש. טוב, יהיה אוקיי חבר'ה, אנחנו בקבלה שלנו. מה זה אמור להיות? מה זה אמור להיות? מה זה אמור להיות? יכולים לכתוב לי בתגובות מה זה אמור להיות הקבוצה הזאת. מה זה הקבוצות האלה שאני נגדם? אחי אין לו אפילו את האלה. אפילו אין לו, לפחות שים אי. לפחות שים משהו. אולי סרטון הבא זה יש שואוקייס על ויג'יטה, אבל כרגע לא. לברו יש טלפון בשקל 90. טוב חבר'ה, אני אחזור לכם שהתחיל המשחק. אוקיי חבר'ה, חזרנו. לברו יש שקל. אחי, מה זה היה? לא משנה, לי יש שקל 90. לי יש טלפון בשקל 90. לי יש טלפון בשקל 90. ביי. להגיד ביי להם, וואי שלך. הוא הכי טובה. תראו. רגע, מה אני רואה? אני מת. זה אחרונה. אני מת. ובוא נסיים לג'נדרי פיניש. כוכבך. כן, הנה.
הנה, ברמס. רגע, זה מקצר לא מת. רובין לקחו את הגוג'יטה, רק ש... בוא נעבור למשחק הבא. זה משחק שני שלנו. בוא נעבור למשחק הבא והאחרון. סרטון קצר מהקודם. כאילו קודם. אז בוא נעבור למשחק הבא שלנו. סבבה, יופי. אוקיי, חבר'ה, אנחנו במשחק האחרון שלנו. אתם יכולים להגיד לי איך זה שבאחד בלילה השחקנים הרבה יותר טובים מפה? בורות צפה בסרטון של... טוב. באותה מפה. הפעם לא בוחנים, כי ככה בא לי. תראו, יש לו את הדמות של בשואו, סרטון שלי. קוראים לגוקו. לבו קוראים גוקו. טוב, אני אמשיך בתוך המשחק. בורו קנה טלפון בשקל 90. טוב חבר'ה, אנחנו במשחק האחרון שלנו, אנחנו הנה הוא בחר את הדמות שאני למה כאילו רק ככה בסרטון שלי. רגע, זה אמנות, כאילו, לא משנה לי, כאילו, עדיין לא הבנתי. כמה חי? בוא לפה. הרגתי אותו בשבובקה. הוא פחלם. אוי. זה עבר לי את כל החיים שעודת. טוב, ראיתם את זה כבר, אני אעשה לכם מלחמות. טוב, רגע, מה? טוב חבר'ה, זה כל סרטון שאני מקבל עוד שנהנתם, זה השואו-קייס על ביסט גורן, סרטון הבא זהו יהיה שואו-קייס על סופר וג'יטה או משהו. אני רוצה לתת לכם טיפים למתחילים, אז אני אמנה קבוצה שמתחילים, ואם אתם רוצים, אז תכתבו בתגובות אם יש בכלל, אם אתם רוצים טיפים או שואו-קייס על סופר וג'יטה, מקווה מאוד שנהנתם ויאללה, ביי.